המבנה הזה שרואים שימש כתחנות. המים היו זורמים בתעלות, ושם היו מותקנים אבני ריחיים, והיו משתמשים בכוח של המים כדי לטחון קמח. יש הרבה מאוד תחנות כאלה לכל אורך הירקון, ליד הוד השרון, מה שקוראים לו בית לאה, אבו רבח, גם ליד כפר הבפטיסטים. היה פה זרם מאוד חזק, 7 מטר קוב לשנייה, שהיה יכול להניע ממש תחנות קמח משמעותיות לאוכלוסייה הלא קטנה שהייתה פה באזור. הירקון היה מקור חיים, נער ענק, כיום מה שנשאר ממנו זה בקושי זרזיף. אחרי זה, כשהטכנולוגיה הגיעה, החליפו את התחנות המונעות במים בתחנות מונעות בסולר, והתחילו לשמש בסולר כדי לשאוב מים מהירקון ולהשקות באמצעותו את הפרדסים ואת הגידולים לכל האורך. מה שגמר את הירקון סופית זה מוביל ירקון נגב, ששאב את כל המים לנגב, והמצב של הירקון התדרדר עד כך שהוא היה למעשה תעלת ביוב. ורק 15-20 שנה אחרי שחיסלו אותו, התחילו להבין שיש פה בעיה ולהזרים בחזרה מים אל הירקון, אל המצב הנוכחי, שבחלקו העליון, למעשה עד אבו רבח, המים לכאורה מספיק טובים לרחצה, למרות שראיתי שלטים שגם שם לא ממליצים לרחוץ. אבל בית לאה הוא אחלה מקום באמת להתרחץ בו. זהו, פה פארק הירקון, אחד החלקים היותר נחמדים. פארק עירוני הוא בכלל נכס, צריך כמה שיותר פארקים בארץ עם כמה שיותר עצים, ואנחנו לא רוצים להתבשל פה בקרוב.